אנחנו ביום שלישי הגענו לחיים ומוות. כבר אמרנו וידוי, קראנו קריאת שמע, הגענו לחיים ומוות, הגענו ל... הרדימו אותנו עוד, ניתוח השני, הרדימו אותנו עוד בתוך שעוד שמו אותנו על הקטנטה של הניתוח. היינו בסכנת חיים ודאית. וחשבנו הרבה שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לעמוד בקפה באלול ולשיר. אתה אמרת, כל אחי רבי שמעון בר יוחאי, ראוי הוא רבי שמעון, נסמוך עליו בשעתך. כמה ניסים נעשו לנו בזכות רבי שמעון בר יוחאי, בזכות ספר דברים, שזה אור גדול, משה רבנו, משה ידבר ואלוקים יענה לו בקול. כל התורות, כל הדרך של שוב לישראל, להרבות בתי מדרש, להרבות את הקבוצות, התורה והדרך של שוב הישראל, היא תורה תמימה, היא תורת השם, תורה זקם ברא, שבדור הזה היא התורה שנותנת כוח ורוח ומחשבה וראייה והתבוננות עמוקה, דברים שצריך להתבונן בהם. ודאי שיש 12 הים נקרא ל-12 שעות 11 דרכים, אבל הדרך שלנו היא הדרך של מבקשי השם אמיתית, שאנשים שדבוקים בשם ויש להם דבקות ומסירות נפש וראייה והתבוננות חזקה ואהבת התורה ואהבת החסידות ואהבת התמימות והאמונה ואהבה גם שלה לקחת סיכונים בדברים. זה הדרך שבה ישכון אור. קדוש ברוך הוא, תן לכולנו ישועה גדולה. כל הצדיקים שהתפללו עלינו כל השבוע ימשיכו להתפלל. אנחנו עוד בתוך גדר של סכנת נפשות. ימשיכו להתפלל שבעזרת השם יהיה רפואה בחיים, שמחה והצלחה. כל מי שמסר נפש ימים ולילות, להשתדל, לעזר בתפילות, במעשים, לשלם לכם, שם פעולכם, ותהיה מזכורתכם שלמה. תודה רבה, בשורות טובות, שמועה ושמחה וכל הטוב. אמן.